היום חברים, אני דוד, <laughs> היום אנחנו בתקופת הקיץ, כמו שאתם כולם יודעים. תקופת הקיץ זה תמיד תקופה שאני ממש אהבתי בתור ילד, כי ההורים שלי היו שולחים אותי לקייטנה לפעמים, לפעמים לא, <laughs> אתם יודעים איך זה <laughs> לא תמיד יש כסף, לפעמים <laughs> תקופות <laughs> יותר קשות אז צריך קצת לחסוך, אז הם מסתובבים ברחוב ומשחקים כדורגל בשכונה. תקופה שלי לא היה פוקימון גו לשחק בשכונה, אבל אם היה, בטוח הייתי משחק בזה, <laughs> הייתי מתמכר לזה מאוד מאוד מהר. בכל אופן... גם בחמאס הם הבינו שהקיץ הגיע וצריך למצוא קצת תעסוקה לילדים וכמובן מה התעסוקה שהם מוצאים לילדים, איזה קייטנה, שימו לב, דת השלום מכה שנית. הם מלמדים ילדים בני, הוא נראה ילד בן עשר בערך, ילדים בני עשר לחתוך גרונות ולדקור אנשים מאחורה, כמובן שהם לא ילמדו אותם להילחם מקדימה כי זה יותר מדי להיות גיבור. הכי טוב זה לבוא לו מאחורה, כמו פחדן ולדקור את הבן אדם בצוואר, בלי שיש לו אפשרות להגיב בכלל, כמו פחדן, כמו מחבל אמיתי. ואין מה לעשות, אפילו שאני מהאנשים שכן תומכים בהסדר מדיני ולהגיע לאיזשהו פתרון לקונפליקט, כל עוד יש צד בין שני הצדדים שמחנך את הילדים שלו לחתוך גרונות של הצד השני, אני לא יכול אה, לחשוב על דרך שבה אפשר להגיע להסדר או לעשות שלום עם אנשים כאלה. אתם מבינים? כי אני מאוד תומך בשלום, אני חושב שזה אפשרי לעשות בסופו של דבר, יום אחד יבואו שני מנהיגים ויגידו, אוקיי, בואו נעשה שלום, וכל צד יעשה את הוויתורים שלו, ובסופו של דבר אנחנו נוכל לחיות ביחד. אבל כל עוד אחד הצדדים אומר לילדים שלו ומחנך אותם שיהודים וישראלים וציונים זה אנשים שצריך להרוג, אני מצטער, אנחנו לעולם לא נסתדר, ואנחנו נמשיך ב... פעם אחר פעם אחר פעם מלחמה ומבצע ופיגועים וכל... זה פשוט ימשיך כאילו. וזה לא איזה משהו חדש, זה כאילו כבר כמה שנים קורה. כל שנה בקיץ זה מתחילים עם קייטנה חדשה שבה ילדים קופצים דרך חישוקי אש ומתאמנים עם נשק וכל הדברים האלה. ובכללי אני חושב שכל עוד מדובר בחברה של ברברים, כי אין מה לעשות, מה שקורה בעזה זה חבורה של ברברים. אין דרך אחרת להסתכל על זה. עכשיו אם אנחנו מסתכלים על אזורים אחרים כמו רמאללה וכל השטחים ביהודה ושומרון, זה קצת שונה. מדובר באוכלוסייה טיפה שונה, למרות שגם שם יש את הב... בוא נגיד, ברברים וחיות. אבל בעזה אני זוכר ממש תמונה כזאתי, שאני חושב שפרסמו אותה בוויינט או משהו, אני אחפש ואני אשים לכם אותה פה ברקע. בתמונה הזאת רואים חתונה המונית, של בערך 30-40 גברים, אני מדבר על גברים בני 20-30, דברים כאלה, עם ילדות בנות 9. עכשיו כשאני רואה דבר כזה, אני אומר, טוב, לא מדובר פה באנשים משכילים במיוחד, ולא מדובר פה באנשים עם תרבות שהיא מתאימה לתרבות שלנו. Okay? מדובר באנשים שחיים לפי חוקים שלפני 1,500 שנה. זה פשוט התעללות בילדים, כאילו תחשבו מה קורה באותו לילה של החתונה בין גבר בן 30 לילדה בת תשע. אני לא רוצה לחשוב על זה, אבל אין מה לעשות. ברגע שרואים את התמונה הזאת, זה הדבר הראשון שקופץ לך לראש. איזה התעללות, איזה ילדה מסכנה, כאילו אין לה דרך פשוט להתמודד עם זה. היא בטוחה שזה היום הכי שמח בחיים שלה, היא לא יודעת מה הולך לקרות בעוד מספר שעות אחרי זה. יש עוד חלק נוסף בזה שאני לא מבין, וזה איזה מין הורה בוחר... לחתן את הילדה שלו בגיל תשע. זאת אומרת, כמה פאקינג, ב... זה ממש, זה ברמה של uh, מילה לנשים ב... בארצות אפריקה, כאילו, זה ממש ברמה מטורפת שוואו, כמה מפגר אתה יכול להיות בשביל להבין שהילדה הזאת לא בנויה לחתון. היא לא בנויה לזה, כאילו. וואו, זה ילדה בתשע בתשע, אוקיי, תשע אם אני לא טועה, זה כיתה ג'? <laughs> כאילו, וואו. זה פשוט הזוי, ומישהו בין ארבע... בין שלושים... <sighs> כל עוד אנחנו מתעסקים, כל עוד יש לנו עניין עם אנשים כאלה, אי אפשר להגיע לשום הסדר, כי מדובר פה בחבורה של ברברים, פשוט מאוד. וזה לא, לא נכון לגבי כולם, מן הסתם שזה לא כל הערבים וזה לא כולם, אבל אנחנו מדברים פה על כן אוכלוסייה שחיה בעזה, וזה הדרך חיים שלהם. אתה מגיע לגיל תשע בתור ילדה ואתה מתחתן. או אם אתה ילד בן תשע, שולחים אותך לקייטנה שבה אתה לומד לחתוך לאנשים את הגרון. כמה זה שונה מדעש? כמה זה שונה מהסרטונים של דעש שבהם אנחנו רואים ילד בן תשע חותך לבן אדם מבוגר את הגרון רק בגלל שהוא לא מוסלמי? כמה זה שונה? בוא נחשוב, כאילו. בוא נחשוב על זה בתור חברה, בתור אנשים, בתור אנשים עם שכל שרוצים לחשוב על דברים ולנתח ולהבין. מה קורה סביבנו בעולם, כי זה משהו שלא יראו לכם גם בהרבה כלי תקשורת. ברוב כלי תקשורת מדברים איתנו על כל מיני שיט בשביל להראות לנו, אה הנה תראו, יש לנו בעיה עם הגז, ויש לנו, שזה גם כן בעיות די קשות, אבל <laughs> אי אפשר לדבר על, על החברה הפלסטינית בתור חברה אחת, כי זה לא חברה אחת, זו חברה שהיא מפוצלת מאוד, היא מפוצלת לאנשים קיצונים שמתחתנים עם ילד, ילדות בנות תשע, ומפוצלת לאנשים ששולחים את הילדים לקייטנות טרור, והם שולחים לאנשים ששולחים את הילדים שלהם לאוניברסיטה ללמוד, בסדר? זה לא רק צד אחד, אבל כל עוד יש כזה פילוג, וזה גם אצלנו, גם אצלנו, דרך אגב, זה ככה, כי גם אצלנו יש את הקיצונים שלנו, ויש אצלנו את האנשים שלא הולכים לאוניברסיטה, ושולחים את הילדים, של... ולא לומדים אפילו חיבור וחיסור, אני מדבר פה על החברה החרדית כמובן. אז... אתם יודעים, כל עוד זה ככה, אי אפשר להגיע להסדר, כי אין פה שני אומות מגובשות עם דעה אחת של אנחנו צריכים לעשות שלום. כל עוד זה ככה, אין לנו לאן להתקדם. אני מקווה שנהנתם מהסרטון הזה. תראו עליי בתגובות, תגידו לי, מה אתם חושבים? האם יש פה עם מי לדבר? האם אנחנו יכולים לדבר עם אנשים ששולחים ילדים בני תשע לקייטנות טרור ומחתנים ילדות בנות תשע עם אנשים בני שלושים? או שאולי אי אפשר. זה אני מאוד רוצה לדעת מה הקהל פה חושב. כמובן, סמנו אם אהבתם. זה גם כן משהו מאוד מאוד חשוב, כדי שאני אוכל לדעת האם זה הנושא וקו מחשבה שהייתם מעוניינים לשמוע יותר ממנו, או שאתם לא רוצים. זה הדרך שלי לדעת, כולל התגובות שלכם. תודה רבה שהייתם איתי, שיהיה לכם המשך שבוע טוב. יאללה ביי.